שלום חברים, לפני שנתחיל בסרטון, אני אודה לכם אם תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון ועל אבי, כדי לקבל עוד תכנים מאיתנו. אוקיי חברים, היום אנחנו נדבר על הטעמי אוזניים חכמים. קצת רקע, כולנו יודעים שעם הגיל, השמיעה שלנו הולכת ונחלשת, רובנו גם יודעים שהשתתפות במופעים ומסיבות רועשות, רק יעיצו את התהליך משמעותית. אין זה חייב להיות כך, ישנם הטעמי אוזניים כמובן, אבל ישנם גם הטעמי אוזניים חכמים יותר, כמו האירדייל. חברת אירדייל נוסדה מתוך קמפיין באתר מימון ההמונים קיקסטארטר, שם השיקה הטעמי אוזניים מיוחדים יחד עם אפליקציה, כדי לאפשר לכם להגן על האוזניים מבלי לוותר על ההנאה. אז מה יש לנו היום? כמו שאתם רואים, אלו הטעמים. אז זו הקופסה, אפשר לראות, רשום פה, אירדייל, the invisible smart ear plugs for live music, כלומר, הטעמי אוזניים חכמים מוזיקה חיה, מרשום פה למטה, comfortable and discreet, high fidelity, reusable hearing protection. כלומר, הן נוחות, דיסקרטיות, איכות גבוהה, שימוש רב פעמי ומגנות על האוזניים. יש כמובן אפליקציה באפל סטור, גוגל פליי, מה עוד? Compact aluminium case and companion mobile app included. כלומר, יש פה גם מין קופסה כזו, זה היה כמו גלולה מאלומיניום שבה שמים את האטמים והיא שומרת עליהם, וזהו מקדימה. בצד לוגו החברה. מה יש לנו מפה? מאחור אפשר לראות עוד תכונות עיקריות, הם גם עברו על זה למעשה מקדימה. High fidelity, precise noise filtration, כלומר הוא מסנן רעשים בצורה מאוד מדויקת ואיכותית. Low profile design, high transparency, יש לו פרופיל נמוך, כלומר הוא לא בולט, יש לו high transparency, מה שאומר שהוא שקוף, רשום soft hypoallergic silicone, כלומר הוא עשוי מסיליקון, היפואלרגי, compact aluminium case, מה שהיה רשום שם, case מאלומיניום. Companion app, מה שאומר יש לו אפליקציה שאפשר להשתמש בה באייפון ואנדרואיד. Support a good cause, נדבר על זה בהמשך, הם גם תורמים לצדקה 5%. מהפה רשום single number rating 200, כל מיני מספרים, לא יודע מה זה. NRR, noise reduction railing 11 דציבלים, מה שאומר למעשה הוא מוריד לנו 11 דציבלים מתי שמשתמשים בו כמובן. אוקיי, יאללה. מה אתם אומרים? נפתח? אני חושב שהגיע הזמן. יאללה. פותחים את זה מפה. קליק על אוטו. מה זה? מה זה? מה זה? Register here. מה אתה? מה רשום פה? יש פה חוברת. או, מה הולך פה? מה זה? או, מדבקה. אני לא יודע מה לשים אותה, אבל סבבה. אופ. מה עוד יש פה? יש פה כל מיני תכונות עיקריות, איך להשתמש בו, אני אעבור איתכם על זה בהמשך. מה יש לנו עוד פה? צאו החוצה כבר. אוקיי, הצלחתי להוציא את זה. צריך למשוך בכוח. בואו נוציא אותם. זה הקייס. זה האטמים. נעשה פה קצת סדר שראה יותר טוב. הנה, תהיה פה בצד. אוקיי. מה יש לנו פה? זה הקייס, בוא נתחיל בקייס. וואלה, אלומיניום. ממש יציקה. נפתח אותו. וואה, עושה צלילים. אוקיי. כאן מכניסים את זה. נראה גם אטום למים בגלל שיש פה מין גומי כזה. אוקיי. וו לה, יש פה וו, שימו על המפתחות או מה שאתם רוצים. אוקיי, בוא נראה את התמים. אלו התמים שקופים מאוד, רכים מאוד. וואו, נראה ממש עדין, ואומרים שזה מאוד חזק גם. אני מתח את זה, הם מראים שזה חזק. הנה, אני מתח את זה בשיא הכוח ולא קורה כלום. באמת מבטיח לכם, אני לא מתנהג בזהירות, זה עדיין חזק מאוד. אני לא מרחם עליהם. אני אנסה להרוס אותם, אחת, קיבלתי בחינם.
תראו מה זה. כלום, לא נקרא. טוב, בנסה לחקור אותם לעומק, נראה אם אפשר בכלל לראות עם המצלמה כמו שצריך. אז מה שאתם רואים פה, עם זה, מוצאים אותו החוצה. זה נכנס פנימה, מה שיש לנו בו כמה הגנות. 1, 2 ו-3. בנוסף, פילטר פה. יש פה הגנה מלכלוך, ויש מין פילטר שהוא בפנים, שהוא מנמיך את הדציבלים. קשה לראות את זה פה, אני אראה לכם את זה בתמונות שאני אציג על המסך. זה בהחלט מגניב. אוקיי, טוב, אני הולך להשתמש בהם ואני אספר לכם איך התרשמתי מהם. אז בואו נתחיל. לפי איגוד הבריאות הבינלאומי, 40% מכלל המתבגרים נמצאים בסכנה לפגוע באוזניים בגלל האזנה למקורות מוזיקה רועשים במיוחד. עוצמות קול של מעל 85 דציבלים עלולים לפגוע בשמיעה. לרוב מועדונים ומופעים משמיעים מוזיקה ברמות של 100 דציבלים ומעלה. במצב זה ללא הגנה, האוזן יכולה להחזיק מעמד רק 15 דקות לפני שתיפגע ללא אפשרות להשתקם. לכן, אם אתם עדיין רוצים ליהנות ממועדונים, הופעות, קונצרטים או אפילו חתונה, עליכם להגן על האוזניים שלכם. כאן נכנסת חברת אירדל לתמונה. האטמים הייחודיים של החברה קטנים, שקופים, דיסקרטיים ומתוכננים במיוחד להזנה למוזיקה בתנאים רועשים. הם מתאימים לקלאברים, די-ג'יי, מוזיקאים, ברמינים וכל אחד אשר רוצה לשמוע ולהזין בצורה ברורה ובטוחה בתוך מקום רועש במיוחד. האירדל כולל מסנן רעש באיכות גבוהה אשר חוסם דציבלים מסוכנים מבלי להקריב את איכות הצליל, כך שניתן ליהנות מהמוזיקה ולדבר עם חברים תוך כדי שמירה על האוזניים. בנוסף, החברה כללה במוצר הגנה מפני שאבת אוזניים כדי לסתום את המסנן. העיצוב של האירדל תוכנן להיות בפרופיל נמוך כדי לא לבלוט מהאוזן, אך עדיין קל להכניס ולהוציא אותו בלי בעיה בכלל. החומר של האטמים הוא סיליקון היפו-אלרגי רך וגמיש, כך שלכולם יהיה אפשרות לשים אותו בלי בעיה של גירויים מהאור. האלסטיות של הסיליקון תורמת לעמידות ולחיי מוצר ארוכים, ומפני שהוא שקוף הוא מקבל את צבע הגוף כאשר הוא באוזן. החברה פיתחה אפליקציה חינמית קטנה ונחמדה אשר מודדת בעזרת המיקרופון שבטלפון את עוצמת דציבלים בסביבה. כאשר לוחצים על לחצן הרקורד ניתן לראות על כמה דציבלים הטלפון מודד וכמה זמן ניתן לשהות במקום מבלי לפגוע באוזניים. כשלוחצים על כפתור ה-Are you wearing ear dial בתחתית המסך, האפליקציה תציג כמה זמן ניתן לשהות במקום כאשר משתמשים באטמים. אוקיי, ביצועים. כדי לבדוק את האטמים בסביבה הביתית שלהם, החלטתי לקחת אותם למועדון פיינשמקר אנד פישר, החתול והכלב לשעבר אשר בתל אביב. מאוד סקרן אותי לדעת כמה רועש המקום, אבל מכיוון שנכון לעכשיו, האפליקציה מכילה הגדרות רק לטלפונים פופולריים מאוד, כמו האייפון והגלקסי, אך לא בוואן פלאס שלי, לקחתי מחבר את האייפון שלו, התקנתי את התוכנה ומדדתי את הרעש. הפלא ופלא, המוזיקה אכן רועשת מאוד, האפליקציה מדדה 105 דציבלים. ללא אטמים, האפליקציה מודיעה ש5 דקות בלבד מספיקות כדי להתחיל לפגוע בשמיעה, ועם האטמים, 8 שעות ומעלה. אני שהייתי במקום, משהו כמו שעה, נהניתי מהמוזיקה, האטמים היו מאוד נוחים, ולאחר כמה דקות שכחתי שהם שם. החברים שלי לא שמו לב כלל שהאטמים עליי, ואפילו בסלפי שעשינו לא ראו אותם בכלל. כשיצאתי הרגשתי מיד את ההבדל בין להיות עם או בלי אטמים, האוזניים שלי לא כאבו כמו פעם, הצלצולים נעלמו, המצב רוח העצבני שהיה לי בדרך כלל לאחר יציאה הפך לרגוע יותר. בנוסף, יכלתי להירדם יותר בקלות מפני שלא היו לי צלצולים באוזניים. לסיכום, זה לא ממש משנה אם זה קלאבר, מהנדס סאונד, די-ג'יי או סתם אדם שנהנה לצאת למופעים. שמירה על השמיעה שלנו צריכה להיות בראש סדר עדיפויות. יש לנו רק זוג אוזניות אחד ונזק הוא בלתי הפיך. אם אנחנו רוצים לצאת וליהנות ממוזיקה במקומות רעשים, עלינו להיות אחראים ולשים את המאוזניים. אין זה אומר שאנחנו צריכים להקריב את איכות הצליל או איך שאנחנו נראים. כל מה שצריך זה לשים אטמים, כמו האירדל למשל. אטמים אלו מאפשרים לשמוע מוזיקה בצורה טובה, בטוחה ודיסקרטית. אני ללא ספק אמשיך להשתמש בהם, ולכן אני אמליץ עליהם בחום. וזהו חברים, מתחת לוידאו תוכלו לראות לינק
להתאמים, אפשר לקנות אותם באמזון למשל. ואם אהבתם את הוידאו, אל תשכחו לעשות לייק, תרשמו לערוץ, זה עוזר לנו מאוד. אז שלכם אחלה יום, יאללה ביי.